אמרתי עכשיו יש פה פרדוקס, כי רציתי... הנה, כי רצית להראות לנו ש... כי רציתי להראות שיש פה יותר ביטחון במה שאני אומר, ודיברתי על פי מוסכמות חברתיות, ואני אסביר. על פי מוסכמות חברתיות, מקובל יותר... מוסכמות החברתיות שאתה מכיר. על פי מוסכמות חברתיות שאני מכיר. על פי מוסכמות חברתיות שאני מכיר, מקובל... יש... אם כל מילה שאתה תדבר, אני אתקן אותך, מה בסוף תעשה? מה יקרה בסוף? אם כל מילה שאתה תדבר, אני אתקן אותך, אני אתקן אותך, בטוח, אתה בטוח, מה אתה עושה בסוף? אתה תשתוק, נכון? לא בהכרח. לא, כנראה, אם כל מילה שאתה תגיד, אני אגיד לך לא נכון, לא נכון, לא נכון, מה אתה עושה בסוף? תשתוק, נכון? לא תוכל לדבר, נכון? לא בהכרח. למה לא? כי אני יכול לענות לך, ואז יהיה לנו שיחה. אתה תוכל לדייק אותה, לא. בסדר, אבל... יהיה לנו שיחה אינסופית, כי אני אוכל להסביר לך למה. לא, זה אם אתה לא תקשיב למה שאמרתי, אז אתה תוכל להמשיך לעשות עוד טעויות, ואני אוכל לתקן אותך עוד פעם. אבל בהנחה שאתה לא תגיד שום דבר לא מדויק, אז אתה לא תוכל להגיד כלום, נכון? בגדול, אם בן אדם ידייק את הדיבור שלו לרמה מוחלטת, הוא לא יוכל להגיד כלום. אלא מה, שאז מה יקרה אם הוא לא יגיד כלום, אז הוא לא ידבר עם אנשים, אז מה יקרה? הוא יתחיל לדבר במוח שלו. ואם גם במוח שלו הוא יתחיל לדייק את המחשבות, מה יקרה? הוא בסוף לא יחשוב. זה כל הקונץ. זה כל הקונץ, שתדייק, תדייק, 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 עד שפתאום נגמר המחשבות. מה זאת אומרת נגמר המחשבות? יש מצב כזה בכלל? כן, תנוח קצת. לא, אבל אני לא מקבל את זה, כי אני לא חושב, הקיום שלי הוא המחשבה. נכון. הדרך המחשבה ואז גם לא יהיה קיום. ואז גם לא יהיה קיום. נכון. זה אומר שאני צריך להיעלם. לא, אתה. מי שאתה חושב שאתה צריך להיעלם, צריך לבוא אחד חדש. הבנתי. הלאה, אתה. זהו, שיש פה... מה שיצא פה זה בעצם הפכים. מה שנראה לך שיצא פה. כן. כי מה שקורה, שברגע שבן אדם מודע, אז בעצם במודע הוא משקר. ברגע שהבן אדם אומר, זה לא נכון, והוא אומר את זה... זה לא כל האמת, זה לא כל האמת. ברגע שבן אדם מודע, אז מבית מסוים הוא משקר, אבל בית מסוים הוא לא משקר. שנייה, וזה, לפי דעתי, על פי המוסכמות החברתיות, נראה בעיני אנשים כלא מוסרי. עכשיו, אם בן אדם אומר... עוד פעם, מה נראה לו מוסרי? אם בן אדם מודע לזה שהוא עושה מניפולציה, והוא אומר זה לא נכון, במודע שהוא עושה מניפולציה, על פי מוסכמות חברתיות היום בעיניי, זה נחשב שלילי. תקשיב רגע, תקשיב. קודם כל בשבילך, בשביל הדוגמה, כדי שיהיה יותר קל להבין אותך, אז במקום להגיד, הוא אומר שזה לא נכון, תגיד, הוא נוקט בעמדה מסוימת. כי באותו מידה גם יכול להיות הוא אומר שזה כן נכון. נוקט עמדה מוחלטת. תבין אותי? כי זה למה דווקא נכון או לא נכון. אתה אומר, לא נכון, זה קשה להבין, למה דווקא לא נכון, אם הוא אומר שזה כן נכון. אם הוא נוקט בעמדה כלשהי. אז מההתחלה. יש פה מצב מעניין, כי על פי... מה שאני חושב שכיום זה מוסכמות חברתיות של אנשים, כשבן אדם רואה את שני הצדדים ובכל זאת נוקט עמדה מוחלטת, במודע שזה חלק מהאמת, זה נראה בעיני אנשים, לפי דעתי, כמניפולציה. בוא נבדוק אם זה האמת. רגע, זה האמת בכלל? שנייה. אבל זה האמת מה שאמרת עד כאן? האם באמת אנשים חושבים שהאם באמת מה שאנשים קוראים מניפולציה זה לקחת דבר שהוא נגיד יש לך שני צדדים למטבע. נגיד כוס, חצי מלאה, חצי ריקה, ואני אגיד הכוס מלאה או ריקה, והיא גם מלאה או גם ריקה, זה מניפולציה? מניפולציה בדרך כלל זה שקר יותר גדול. לא? אתה הבנת מה אני אומר? אני מבין מה שאתה אומר. אבל בבית מסוים זה גם נכון, בבית מסוים זה גם נכון, בבית מסוים. עכשיו, הצד השני הוא בעצם שבן אדם בתמימות, שלא מודע באותו רגע, או לא חושב באותו רגע על שני הצדדים, אומר, נוקט עמדה מוחלטת,
ולפי דעתי, על פי מוסכמות חברתיות, יש מצבים שהוא בעצם, אתה יודע, הוא יוצא בסדר כאילו, אבל מצד האמת, הוא יוצא לא בסדר. כאילו, על פי מוסכמות חברתיות, לדעתי, הוא יוצא שהוא, וואלה, בחור תמים, בחור טוב, אמר משהו לא נכון, חטף בראש, אוקיי? אבל על פי, מצד האמת, יוצא שזה מגיע לו שהוא חטף בראש, כביכול. אז יש פה, זה ההפכים שאני רואה בסיטואציה הזאת. עד כאן הכל נכון. נכון? מה התשובה לשאלה? אז רגע, אז מה שאלת בעצם? אז מה השאלה? לא כל מה שאומרת זה נכון, יש איזה פרק, אה? זה לגיטימי. כן, אז מה שאלת? לא, בהתחלה שאלת אם זה לגיטימי, אתה זוכר? בהתחלה שאלת אם זה לגיטימי, אתה זוכר? כן. אני אגיד לך, אני אחדד יותר את השאלה שלי, כי יש לי את זה גם, אני נתקל בזה ביום יום, ואני אגיד לך איך אני מתייחס לזה. אני מתייחס לזה כי כשיש שיחה שהיא שיחת חולין, כן? זה נקרא שזה חסר חשיבות. הספר לא תולים, לא קראת אותו הרבה זמן, נכון? נכון. איך אני יודע? יש שם בדיוק פרק על זה. בדיוק על זה. כתוב ככה בספר, הפרק אומר ככה, שקר בשוגג, מה יותר גרוע לדעתך, לשקר בטעות או לשקר בכוונה? מה נראה יותר גרוע? זה השאלה שלי בעצם. אני יודע, אבל מה נראה לך שיותר גרוע? מה ההיגיון שלך אומר שיותר גרוע? אני, בהיגיון שלי, אני יכול לראות את שני הצדדים, אני מבין את הבחור התמים, ומצד שני אני מבין, זה גם תלוי בסיטואציה, באיזה סיטואציה עושים את זה. תלוי בסיטואציה, נכון? יפה. אז בוא תראה מה כתוב בספר. שקר בשוגג, מי אמר שזה נכון? זה שאלה אחרת, תבדוק, אני אומר לך מה כתוב בספר. שקר בשוגג, ולמה הוספתי את זה? כדי להזכיר שגם שוגרים את הספר, צריך להטיל ספק. אז מה אם זה כתוב בספר? אולי זה לא נכון. תטיל ספק, תוכיח שזה גם לא נכון. צריך להוכיח למה מה שכתוב פה זה לא נכון, אוקיי? למרות שזה מאוד הגיוני ונסביר, אבל אחר כך צריך להתאמץ למה זה לא נכון. ואם תזכירו לי, אני אחר כך אסביר למה זה לא נכון, אוקיי? אז בואו נתחיל על מה כתוב קודם כל. שקר בשוגג חמור יותר משקר במזיד. יותר גרוע, אחד ששיקר בלי שהוא שם לב, מאחד ששיקר כשהוא שם לב. למה ומדוע? ובוא יתבהר, קודם כל צריך להסביר, מה זה שקר בשגגה בלי כוונה, ומה זה שקר במזיד, ולמה שקר בשגגה בלי כוונה הוא חמור יותר מאשר שקר עם כוונה ובמזיד, שזה נראה לא הגיוני עליי, לכאורה. אז כתוב ככה, גם הטיפשים מבינים ששקר זה רע, אבל נדמה להם שהדבר אמור רק כלפי מי שמשקר באופן מודע. כשאדם יודע מהי האמת, אף על פי כן הוא בוחר לשקר, אבל נדמה לאותם אנשים שהשקר הזה במזיד, שאדם יודע את האמת ובוחר לשקר, הוא השקר החמור ביותר. כי יש גם שקרים שאדם משקר, בלי לשים לב לכך שהוא משקר, כגון לדוגמה שבטעות נדמה לאדם איזה דבר, הוא בטוח שזה האמת, למרות שזה שקר. או לדוגמה שאדם לא יודע איזה דבר, ואז אדם משקר בטעות, או שאדם לא מבין את המציאות ואת עצמו, ואז הוא משקר לעצמו בטעות, ולא במזיד, וזה שקר בשגגה. והטיפשים נדמה להם, כי השקר החמור יותר, הוא דווקא השקר במזיד. אך שקר בשגגה זה רק טעות אנוש, וגם אם האדם לא מושלם כי יש לו טעויות, הרי שהשקר שלו פחות חמור מאשר מי שיודע את האמת אף על פי כן משקר. וזו כמובן מחשבה של הטיפשים שמשקרים את עצמם. כאילו השקרנים חושבים שעדיף לשקר בשוגג ולא במזיד. למה? כי השקר החמור ביותר הוא השקר שהאדם לא יודע שהוא משקר. ומישהו איש אמת ויודע את מערכת החוקים שלפי הפועלת המציאות שלנו, הוא יודע שהדבר היחיד שחשוב במציאות הוא שאדם ידע בידיעה פנימית את האמת. הדבר היחיד, אחרי כל הביזנס והסיפורים, מה הדבר היחיד שחשוב פה במשחק? זה שתדע את האמת. אם תדע את האמת, כן. עכשיו זה כבר לא משנה, מפה לשם, משם לפה זה לא משנה. אם אתה לא יודע את האמת, אתה בתסבוכת. ואדם יכול לשקר או לעשות כל דבר באשר הוא, והוא עדיין יישאר מאושר בשלמות כל זמן שהוא יודע את האמת בידיעה פנימית. ויודע את האמת בידיעה פנימית, היינו שהוא יודע את האמת שהכל אחד. כי בעולם שלנו של הנפרדות, האדם מוכרח לשקר, כי פה האדם מוכרח לשקר, כי בלי השקר אין שום קיום לעולם.
כי כאשר האדם מחובר לאחדות של המציאות בלבד, הרי שאין לו שום אישות עצמית, ושום רצון, ושום מחשבה, דיבור ומעשה כלל. כי אם אדם לא ישקר בכלום, אז הוא לא יכול להבדיל בין שום דבר לשום דבר. הוא גם לא בטוח שיש הבדל. אם הוא לא בטוח שיש הבדל, הוא לא יכול לרצות, לא יכול לעשות, לא יכול לפעול, לא יכול לעשות כלום. לכן בשביל לחיות, אתה חייב לשקר. והאדם חייב לשקר את עצמו אפילו, אפילו את עצמך אתה צריך לשקר. אתה צריך להגיד, זה אני, זה לא אני, זה לא בזוג של שקר. איך אתה יודע שזה לא אתה? אולי זה כן אתה. אתה חייב, לא, אני לא, אני בטוח שזה לא אני, אני בטוח שזה כן אני, אני בטוח שזה אני רוצה, אני בטוח שזה לא רוצה, איך אתה בטוח בזה? חייב לשקר, כדי להתקיים וכל זה אתה חייב לשקר. ואדם חייב לשקר את עצמו שיש את הנפרדות של המציאות כדי שיוכל להתנהל כאן בצורת החיים של נפרדות. אבל העושר תלוי רק בדבר אחד, והוא הידיעה הפנימית של האדם שהכל אחד. כאילו, אבל בסוף, במה זה תלוי אם תהיה מאושר או לא? האם אתה זוכר שאתה משקר את עצמך או לא? זאת השאלה. והמציאות היא כולה שקר. כי מתי אתה אדם שיש נפרדות, שיש הבדלים, למרות שבאמת הכל אחד, וכל העולם שלנו מושתת על שקר של הפרדה, שבין יש לאין ובין הטוב לרע וכו'. אבל בסוף הכל אחד. ומי שיודע את האמת אך בוחר לשקר, הוא הרבה יותר מחובר לאמת ממי שלא יודע את האמת ומשקר בטעות. כי מי שמשקר בצורה מודעת, שיודע שהוא משקר, הוא לפחות לא מזדהה עם השקר. מבחינתו שקר זה תחפושת. אבל יש אחד שהוא לא תחפושת, הוא באמת הדבר, המפלצת. כי הוא יודע את האמת שהכל אחד, והוא יודע שהנפרדות היא שקר, כך שלשקר אין לו אחיזה. וממילא האדם חי חיים טובים באמת, אבל מי שלא יודע מהי האמת, והוא משקר בטעות בגלל חוסר ידיעת האמת, או בגלל שהמוח שלו לא מספיק מהיר, או בגלל שקשה לו להתרגל, או בגלל שהוא לא מסוגל, או לא משנה למה, כל תירוץ אחר, אז הוא שקרן עוד יותר גדול, משום שגם בליבו הוא לא יודע את האמת. ואי ידיעת האמת זה החטא היחיד שקיים. בסופו של דבר, מבחינת המציאות, כאילו אם אתה תעשה בסוף, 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 הפשע היחיד שאתה יכול לבצע מול עצמך, מול המציאות, מול עולם, מול מישהו, זה שאתה לא יודע מה האמת. למה אתה לא יודע מה האמת? אתה היית צריך לדעת את האמת. למה לא ידעת את האמת? עכשיו מה אתה רוצה, אבל למה לא ידעת את האמת? והטיפשות של האדם שלא יודע את האמת היא חמורה יותר מכל. והעונש עליה, ואיזה עונש בן אדם מקבל על זה שהוא לא יודע את האמת, היא הטיפשות בעצמה. זה שאתה לא יודע את האמת, זה העונש שלך. אתה יודע איזה עונש תקבל שאתה לא יודע את האמת? שאתה לא יודע את האמת. זה העונש. עכשיו אתה לא יודע את האמת, אתה בתסבוכת. למה? כי השקר שהאדם משקר את עצמו, השקר הזה נוקם בו. כי כאשר האדם יודע את האמת, שהכל אחד, ורק בוחר לשקר כלפי חוץ, אז הוא מחובר לאמת ונותן חיות לעולם. הוא חי את החיים. על ידי השקר של הנפרדות, הוא כאילו מנהל את המשחק, הכל בסדר, אבל מי שלא יודע את האמת בתוכו שהכל אחד, ומשקר את עצמו שיש נפרדות ובטעות חושב שזה אכן האמת, הוא סובל יותר. למה? כי את המציאות, זה לא מעניין למה האדם משקר את עצמו, לא אכפת לה למה שיקרת, והעונש בא על האדם כשהוא משקר את עצמו, ואם האדם משקר את עצמו בטעות, הוא נשוא גדול עוד יותר. למה? משום שהוא משקר באמת. כאילו, האור ששיקר במזיד, הוא לא שיקר באמת. כי הוא ידע את האמת. הוא ששיקר בשוגג, הוא באמת שיקר. כי הוא לא ידע את האמת. כאילו, הוא באמת חשב שזה האמת, אז הוא שיקר. מי יותר שיקר? אם אנחנו נבדוק מי יותר שיקר, כאילו, כלפי חוץ, אחד אמר, יש פה פיל. אחד הוא באמת חשב שיש פה פיל. מי יותר שיקר? זה שראה שאין ואמר שיש. אבל אם נשאל, מי היה יותר מחובר בלב שלו לשקר? ההוא שראה שאין פיל ואמר יש פיל, ההוא שחשב שבאמת ראה פיל ואמר יש פיל, למרות שלא היה, שבטעות חשב שיש איזה, מי היה יותר מחובר לשקר של עצמו? ההוא ששיקר בטעות. הטעות בלב שלה יותר מחובר לשקר. ולכן, בגלל שהוא שיקר יותר, ויש פה עוד הסבר וכו' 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 וכו'. יש פה עוד הסברים. אתה הבנת את זה? עוד פעם, אני... יפה. עכשיו בוא תסביר לי את ההפך. ההפך זה בגלל שאתה... לא, עכשיו תסביר לי... עכשיו בוא תסביר לי, עכשיו בוא תסביר לי למה, למרות שזה נראה מאוד הגיוני ויפה ונחמד, למה זה שקר? מה שכתוב בפרק הזה. למה אף פעם לא שמעת דבר יותר שקרי מהפרק הזה? גם מה שאני אומר עכשיו זה שקר, כן? אבל למה מה שכתוב בפרק הזה זה שקר? כי... למה? מאותה סיבה שהפרק הזה מגדיר.
מה זאת אומרת? בעצם הפרק הזה הוא בעצם מגדיר לא להיצמד לצד אחד ולראות את שני הצדדים. וכדי שתהיה, כדי שיהיה לנו שלם ואמת מלאה, אז גם ההפך של מה שכתוב שם, צריך לדעת שהוא נכון. כן, זה הכל נכון. זה כתוב אפילו בהקדמה של הספר. אבל למה הפרק הזה? למה שמוסבר לך פה שזה הגיוני? כאילו שעדיף שתהיה מחובר לאמת, מאשר שלא תהיה מחובר לאמת. עדיף שתהיה מחובר לאמת, ותזכור שזה לא משנה ואת שחק את המשחק, מאשר שתאמין שבאמת זה משנה ואז אתה תהיה מתוסבך. למה הפרק הזה הוא שקר? למה זה שקר בעצם? כי עוד פעם, כי הוא מדבר בצורה מוחלטת. כי אין הבדל. אבל למה הוא שקר? נכון, כי גם הפרק הזה מבוסס על הנחת יסוד, שיש הבדל באמת לשקר. שזה בעצם מביא אותנו לעוד פרספקטיבה, שאם אתה מחובר לאמת, למעלה, אז אתה גם לא באמת צריך לשקר את עצמך. כאילו, להגיד, איש אמת, כשהוא חי את החיים, הוא צריך לשקר. גם זה לא נכון. הפרספקטיבה של האנשים פה, אז איש שמת, כשהוא חי את החיים פה, הוא צריך לשקר. אבל פרספקטיבה של איש שמת, הוא גם לא צריך לשקר, כי אין הבדל בין אמת לשקר. למרות שבפעל הוא מבדיל בין אמת לשקר, כן? אבל בגלל שבתוך תוכו גם אין הבדל בין אמת לשקר, אז זה גם בסדר לנקוט במדה אחת יותר במדה אחרת, וזה לא נקרא לשקר, כי אין הבדל בין אמת לשקר. אז הוא עדיין אומר לך, זה אמת וזה שקר, אז לכאורה הוא משקר, כי שניהם אמת, אבל הוא יודע שאין הבדל בין אמת לשקר, אז זה לא מפריע לו שהוא משקר. אתה הבנת? בערך. שזה בעצם חיזק את הפרק, מה שאני אומר. לכאורה, לכאורה. אם בן אדם רואה שאין הבדל בין אמת לשקר, אז למה הוא אומר זה אמת וזה שקר? אז הוא משקר. אבל זה לא נכון, אם אין הבדל בין אמת לשקר, אז גם אין אפשרות אחר כך להגיד הוא משקר. אין דבר כזה גם לשקר. הוא יכול להגיד זה אמת וזה שקר, או מה שהוא רוצה, וזה לא שקר. וזה גם לא אמת, זה גם לא שקר. אז כאילו אם... הוא מתייחש את הבן אדם שמדבר, מה? כי... רגע, אבל אם הכל יושב על הנחת יסוד ש... שנניח שאין הבדל בין יש לאין, אז כל דבר שנאמר זה שקר. כאילו. זה נכון, אם את לא מבינה מה זה אין הבדל בין יש לאין. אם היינו שואלים מישהו שלא מבדיל בין יש לאין, האם אתה חושב על משהו מסוים שהוא אמת או שקר? כאילו... אז זאת אומרת, למה את המושגים האלה בכלל? כן. אם אין הבדל בין אמת לשקר, לא שייך להגיד, לא, כי מה אמרת? אם אין הבדל בין אמת לשקר, אז... שקר. אז מה אמרת? מה אמרת? כן, אז כאילו הכל שקר. בעצם כל מה שנאמר הוא שקר. אבל אם אין הבדל בין אמת לשקר, אם אין הבדל בין יש לאין, אז מה שייך להגיד... אז מה שייך כבר להגיד אחר כך משהו? אוקיי. אם נגיד שאין הבדל, ואז נגיד שיש הבדל, אז זה נכון זה, אבל אם נגיד אין הבדל וזהו, אז עכשיו תגיד מה שאתה רוצה, תגיד וזהו. עכשיו אתה יכול להגיד, אני מבדיל מה שאתה רוצה, אבל אני אומר לו אין הבדל, אתה זוכר אין הבדל. תגיד אין הבדל, אבל אתה זוכר שאין הבדל, נכון? זהו. מבחינת האספקט החברתי של לדבר אפשרי במחויב, האם יש איזה יתרון... מבחינה אפילו של לעשות מניפולציה, של כן לדבר... יתרון למי? ברמת איך שהשכל עובד, או איך ש... למי, למי? לדובר, לשומע? לדובר. אוקיי. כלומר, האם זה מגדיל את הסיכוי לשכנע אנשים, נגיד אם מדברים... אבל זה תלוי בסיטואציה. יש סיטואציות שאם תדבר במחויב, שאתה יותר בטוח בעצמך, תשכנע יותר. יש סיטואציות שאם תדבר באפשרית, תשכנע יותר, תלוי בסיטואציה. לפי מה? תלוי בסיטואציה. יש סיטואציה שבה אם תגיד לאנשים שזה ככה, יגידו לך לא נכון, יש אנשים תגיד, תראה, אולי זה ככה, יגידו לך, אולי נכון. ולהפך, יש אנשים תגיד, אולי זה ככה, יגידו לך לא נכון, תגיד, זה ככה, נכון. תלוי בסיטואציה. במה זה תלוי? בצד השני, כלומר, אם הוא בא... תלוי בכמה, תלוי בהרבה פרמטרים. אתה לא רואה את זה בעין? לא, אני מעלה את זה, אני חושב כרגע ש... אם הצד השני הוא, יש לו באופן יחסי יותר את העניין של ההיפוכים, או יותר ביטחון עצמי, בוא נגיד, אז הוא יהיה לו יותר כוח להתנגד למחויבים, ומי שלא, אז הוא... אתה שאלת האם יותר קל... לא, זה לא נכון. אתה שאלת האם יותר קל לשכנע אם אתה בא מנקודה של מחויב או של אפשרי, נכון? כן. אז בגדול ההגדרה של לשכנע פירושו לגרום למישהו לחשוב שמשהו מחויב. אז בסוף הוא צריך להגיע למחויב. השאלה איך הוא יגיע לשם יותר מהר.
אם תתחיל במחויב, ואם תתחיל באפשרי ותביא אותה למחויב. לפעמים, אם אתה תבוא בדעה מחויבת, אנשים יתחשו לך יותר ברצינות, לפעמים יתחשו לך יותר בזלזול. תלוי בהקשר, ברמת ההתנגדות של הבן אדם, בפחד שלו, או באיך הוא, מה הוא חושב עליך, בהרבה פרמטרים. מה אתה רצית להגיד? בסדר? אתה רצית להגיד משהו? אני הייתי רוצה יותר להבין את המציאות, על פי המתואר. על פי מה שהבנת במתואר. על פי מה שהבנתי במתואר, היא מאוד מאוד אכזרית כלפי אנשים שלא מתעמקים באמת. המציאות לא תבוא אליך בתלונות אם אתה לא תבוא אליה בתלונות. בוא נתחיל מזה, אוקיי? המציאות, תאמין לי, אומרת לך, תעשה מה אתה רוצה, לא אומרת לך כלום, רק אל תתלונן. מה דעתך? תעשה ניסוי. תעשה ניסוי, תראה יום אחד אתה לא מתלונן, בסוף היום אתה מרגיש שאתה חופשי לא באוויר. מה שאתה רוצה אתה עושה. עדיין זה לא עונה לשאלה, לדעתי, בגלל שאנחנו לא נגענו לשורש השאלה עצמה. שהשאלה... אני לא אכזרית, למה אגיד שהיא אכזרית? אני אסביר. נו. הבן אדם התמים, גם כשהוא מתלונן... התמים. זה שמשחק אותה תמים. שהוא חווה שהוא תמים. הוא חווה שהוא תמים. זה לא אני, אתה אומר, אני חווה שאני תמים. הוא לא יודע את כל האמת, הוא לא מספיק מנוסה. הוא לא מספיק מנוסה, או שהוא עושה מניפולציה למוח שלו, משחק אותה לא מנוסה. מצד האמת, זה... מצד האמת שידוע לך. בוא נגיד, בשכבות העמוקות יותר, זה נכון מה שאתה אומר. שמה? אבל הוא לא מודע לזה, הוא לא מודע. לא, לא, מי אחראי לזה שהוא לא מודע לזה? נו באמת. הוא אחראי. אז הוא אחרי? כן, אבל עדיין יש פה איזושהי בעיה. אם אתה מכניס את עצמך לכלא, מי אחרי לך שאתה בכלא? אתה אומר, אני בכלא, אני אסיר. אתה מכניס את עצמך לכלא, אתה יכול לצאת מתי שאתה רוצה. אבל בוא נניח שהוא הוכנס לכלא, נניח. בוא נלך על הזווית הזאת. ואז? יש פה, כאילו... מדברים על לב, הלב שלי היום נוטה יותר גם להבין את הבחור התמים. ברור. אני מצד אחד... אתה מתראה אמפתיה כלפיו. שנייה, מצד אחד... במקרה לגמרי. לא, שנייה. מצד אחד אני מבין שהוא אשם במצבו. מצד מציאות, זו השמטה. להגיד על מישהו שהוא אשם במצבו, זה בעצם לתת לו קרדיט, זה להגיד שהוא אלוהים שהוא אחראי להכל. רק אלוהים אחראי למה שקורה. תגיד מישהו אשם במצבו, זה בעצם נגיד יש לו שליטה על מצבו. כן, אבל אם יש לו שליטה על מצבו, אז הוא שולט במצבו, אז הוא אלוהים. באופן יחסי. באופן יחסי ל... תראה, מי שאין לו שליטה מלאה על מצבו, לא יכול להיות אשם במצבו, נכון? אז אם יש לו אומו אשם במצבו, זה אומר שהוא אחראי למצבו. באופן שלם, כי אם יש משהו שהוא לא אחראי, אז הוא אומר, טוב, תראה, לא זה, זה השפיע עליי וזה השפיע עליי, ולכן נפסלתי. אם הוא אחראי למצבו, זאת אומרת, הוא צריך לקבל חופש פעולה מלא. חופש פעולה מלא, יש רק לאלוהים. אז רק אלוהים יכול להיות השם במצבו. זאת אומרת, אם אתה אומר על מישהו שהוא השם במצבו, אתה בעצם מרחם פה על אלוהים שדפק את עצמו. אז, תמשיך. עדיין זו פרספקטיבה מסוימת. אבל בפרספקטיבה של הבן אדם, אתה יודע, גם על פי מה שבעיניי אנחנו הורגלנו לראות בסרטים, לקרוא בספרים, שהאנשים האלה הם בעצם נחשבים כחלשים יותר, והם צריכים איזשהו אפוד מגן, איזשהו... אוקיי, הם לא למדו, הם לא התעמקו, הם לא חקרו, ונכון, מצד... באופן יחסי זה בעצם אפשר לבוא ולומר שהם אשמים במצבם. באופן יחסי, בלי לעלות למעלה. אבל מה שאני רוצה להגיד שיחד עם זאת עדיין הם לא ידעו. הם חווים באותו רגע שהם לא ידעו. ואז הם צריכים ללמוד את השיעור כאילו שהמחיר הוא יותר גבוה. אז מה אתה מציע? זה מה שאני אומר, שהמציאות היא המציאות, יש בה... אבל זה נכון ולא נכון, למה? למה זה גם לא נכון? כי אף אחד לא סובל יותר ממה שהוא מתלונן. אף אחד לא הכריח אותך אף פעם להתלונן. אבל
נכון? נכון. אבל הסביבה שבה... אם אתה תתגונן קצת, תסבול קצת. הסביבה שבה הבן אדם היה נמצא... שיכר אותו להתלונן. נניח שהוא נמצא... נניח שמיסטר איקס נמצא בסביבה מסוימת, שזה לגיטימי להתלונן בה. נכון. והוא חייב להקשיב לסביבה הזאת. לא חייב. זה מה שהוא התרגל. מישהו אחרי שהוא התרגל? הוא מתלונן! הוא לא מבין מה הוא חוטף. מישהו אחרי שהוא התרגל? התרגל עדיין אחריות היא עליו. מישהו אחראי לו שהוא התרגל. אבל זה אכזרי מאוד. מישהו אחראי לו שהוא התרגל. עדיין הוא אחראי לזה שהוא התרגל. הוא בסדר, אז מה הוא מתלונן? אתה יכול לא להתרגל. בנם מתרגל לעשן ואחר כך הוא אומר, עכשיו קשה לי להפסיק. מי אחראי לך שהתרגלת לעשן? לא? הוא אומר, אבל הייתי בסביבה של מעשנים, אבל לא היית חייב להיות שם, יכולת לצאת החוצה, יכולת להגיד להם, אל תשנו לי. או שיכולת לא לאשר, גם בסדר, גם לגיטים. וזה תשובה לשאלה, וזה תשובה למשהו אחר, שאתה שאלת אותי בהתחלה, זו תשובה למשהו, אתה שאלת אותי בהתחלה, האם מישהו שלא מבדיל, האם זה לגיטימי שהוא ייקח דעה אחת ויגיד שהיא יותר מחויבת מדעה אחרת? התשובה היא שזה לגיטימי, הוא מוכן לשלם את המחיר. אותו שאלה. קודם כל, מה זה לגיטימי? איך הוא יכול לדעת אם הוא מוכן או לא מוכן לשלם את המחיר, אם הוא לא מודע בכלל? לא, אמרנו אם הוא כבר מודע להכל. לא, אם הוא לא מודע, השאלה היא על בן אדם שהוא לא מודע. אתה זוכר מה שאלת בהתחלה, בהתחלה? נכון, אבל עכשיו רגע, אנחנו מדברים על משהו אחר. רגע, אני מוסיף פה פרט. שאם אתה מודע לאין הבדל וכו' וכו' וכו', האם זה לגיטימי שתיקח דעה אחת ותגיד שהיא נכונה יותר מדעה אחרת? התשובה, זה לגיטימי אם אתה מוכן לשלם את המחיר, אם אתה מוכן לשאת בתוצאות. אתה רואה מישהי ואתה רוצה לאהוב אותה, זה לגיטימי למרות שאתה יודע שאין הבדל? זה לגיטימי אם אתה מוכן לשלם את המחיר מזה שאתה אוהב אותה, כי יש לזה מחיר כלשהו, ולהפך. כל דבר לגיטימי אם אתה מוכן לשלם את המחיר. ומה האמת? שזה גם, מה האמת? שגם אם לא הייתי אומר את זה, זה נכון. כל דבר בחיים הוא לגיטימי. אתה מוכן לשלם מחיר? יש מחיר לכל דבר. כל דבר יש לו מחיר, יש תג מחיר. גם להתלונן? אה? מה? גם להתלונן? מה זאת אומרת? מצד זה שיודע את כל הסיפור. הוא יכול לבוא ולהתלונן על המציאות גם, ו... אם אתה מוכן לשלם את המחיר, תעשה מה אתה רוצה. לא, אבל איך זה קורה אצלו? כאילו, הוא יכול להתלונן בכלל? למה לא? אם אלוהים... המציאות? אם אתה תחשוב, אם אין יכול להפוך ליש, אז הכל יכול להיות. אם מכלום נהיה משהו וכלום ומשהו זה אותו דבר, אז גם יכול להיות שהוא מבין והוא מתלונן, הכל יכול להיות. הוא שולט בזה. הוא שולט בזה, זה הבדל. יכול להיות שהוא שולט בזה, ויכול להיות שתוך כדי הוא גם לא שולט בזה. הוא גם שולט בזה וגם לא שולט בזה בו זמנית. אתה עכשיו מנסה להיחס לו משהו. זה קשה לי, כן. אתה מנסה להיחס, אומר, לא, לא, אני רוצה להבין רגע, אבל הוא שולט בזה, נכון? הוא מחליט כאילו אם ללכת על זה או לא. אין הבדל אם שולט בזה או לא שולט בזה. תסבירו. אז מה זה נתן לי עכשיו? אני לא יודע, הוא שולט בזה או לא שולט בזה. עכשיו לא הבנתי, אז איך הוא יראה, אז מה הוא מבין בזה? אה? אז איפה נתן לו יתרון ההבנה? אין לו יתרון. אין לו יתרון. אין לו יתרון. למה אתה אומר לי את זה? כי אם זה האמת, זה האמת בלי יתרון. אם זאת האמת, זאת האמת, לא יודע מה היתרון, אין יתרון. זאת האמת, זאת האמת. אם יש משהו שהוא אמת, אז הוא אמת, בלי יתרון. ואם הוא לא אמת, הוא לא אמת, גם יש לו יתרון. אתה רוצה שאני אמכור לך יתרונות? אפשר למכור לך יתרונות. מה האמת? שבסוף יוצא מהלופ של היתרון או חיסרון. ומה האמת? שגם זה לא כל כך נכון, כי זה עוד פעם יתרון, ועוד פעם לאחר זה משהו. זה התחיל לי מזה שלא להתלונן. מה זה לא להתלונן? עד 10 רמות זה יכול להגיע. כאילו, אני נראה לי לא מתלונן. עוד פעם? בכל זאת אני סובל. עוד פעם? כאילו, אני מדמיין לעצמי שאני לא מתלונן בהרבה. מה זה תלונה? כל רצון זה תלונה. כל רצון, אני רוצה לאכול, זה תלונה. למה אני רעב? אתה מורח משהו, תלונה, למה פרוסה יבשה? כל דבר זה תלונה. רק כמה תלונות כאלה יש לך ביום? עכשיו אני מבין גם את התשובה שלי. אה? עכשיו אני מבין גם את מה שאמרת, שזה שמבין הוא יכול להתלונן בלי... יש לך כל פעם שאתה זז, אתה מזיז את האצבע, אתה מתלונן. למה לא טוב לך פה? למה אתה מזיז אותה לשם? זה רמה. רציתי להפסיק להתלונן, אתה יודע. יש אנשים נגיד מתלוננים על זה שאנשים מלכלכים הם ליד הבית, נכון? למה זורקים פסולת ליד הבית, נכון? מה יקרה אם נגיד ינקו את כל הפסולת מהרחובות? על מה אנשים יתלוננו? על פסולת עדיין, מה יתלוננו? איזה פסולת הם יגידו שזה פסולת? נכון.
לא, זיהום אוויר אחר כך, נכון? מה אחר כך יגידו אחרי זיהום אוויר? נגיד, לא יהיה יותר זיהום אוויר, מה יגידו? נגיד רעשים, נגידו, יש לי זיהום אוויר של רעשים. נגיד, לא יעשו יותר רעשים, מה אחר כך יתלוננו? איפה אנשים מזהמים את הסביבה? אם אין לנו זיהום אוויר, אין לנו רעשים אפילו, אין לנו פסולת ברחובות, עדיין אנשים יגידו שמזהמים להם את הסביבה. ומה אנשים יכולים לזהם את הסביבה אחר כך? רעש של דיבור. לא, אין יותר רעשים של דיבורים, אל תדע, דיבורים לא מרעישים לך יותר. מחשבות? לא, יש לפני כן. נגיד, מישהו ידבר איתך מילים מיותרות, תגיד, מה הוא מזהם את הסביבה, הוא מדבר מילים מיותרות. נכון, ואם נגיד אנשים לא ידברו יותר מילים מיותרות, אחר כך אתה תתלונן על המציאות, תגיד, יש לי מחשבות מיותרות, יש לי כל דבר, כאילו כל דבר אתה יכול להקצין אותו, עד לרמה שתגיד, גם המציאות הזאת מיותרת, בכלל גם המציאות מזהמת את עצמה. תראה איך הנפרדות הזאת מזהמת את האחדות. גם זה נכון בבית מסוים. מה את רציתי להגיד? רציתי עדיין להתייחס לשאלה של הבן אדם שהוא עדיין לא מודע, שנגיד, שנגדיר את זה כלא מודע לאמת, ובתמימות מתלונן, או רואה צד אחד, או נוקט עמדה מוחלטת, והולך איתה. בוא נגיד שזה ילד, שילד שעושה משהו... בן כמה? לא משנה, בוא... לא, זה משנה. אוקיי, ילד, נניח נתייחס לילד. אם זה לא משנה, למה אמרת שזה ילד? נתייחס לילד, כי לא, אני חשבתי על ילד, וחשבתי על איזה דוגמה, ולא הייתה לי דוגמה עליי. אז באיזה גיל ילד? אז אמרתי, זה לא רלוונטי, אז נעזוב את הקטע של ילד. אז עזבנו גם זה שזה ילד. אוקיי, בוא נחזור לבן. ניקח בן אדם רגיל ש... למה שאלתי אותו באיזה גיל ילד? למה שאלתי אותו באיזה גיל ילד? כי הוא בא להראות איזה גוזר קטן, תמים, עדין כזה. אבל למה שאלתי אותו באיזה גיל? כמה שיותר קטן, יותר משמעותי איזה שאלה. לא, אבל היה פה עוד משהו, לא. כי באיזה גיל גם הייתה אמורה להיות תשובה לשאלה שלו, למה? הוא יכל לשאול. יכל לשאול, ילד, אז הוא יגיד, תראה, למה כל כך רע לילד? מה הוא השם? אבל מה האמת? אבל מה האמת? שילד גם לא כל כך רע לו. כאילו, הרע גם דבר שגם גדול. הוא אומר לי, ילד בן שנתיים, הוא אומר, בן שנתיים הוא כל כך סובל. אין לו את כל המשמעויות. הוא אומר, לא, יש לו את המשמעויות, אז הוא בוגר. אז מה אתה רוצה? הלאה, בן אדם. בן אדם מבוגר, ש... באיזה גיל? 25. לא, כי הוספת מבוגר פתאום, אמרת זה לא משנה אם זה ילד או מבוגר, פתאום הוספת לי מבוגר. כן, כן, ברור, אוקיי. לא, אתה הבנת מה היה פה עכשיו? בטח שהבנתי. מה היה? אמרת ילד, אמרת זה לא משנה אם הוא ילד או מבוגר, ואז פתאום קפצת לאדם מבוגר. אדם. מצד האמת, מצד האמת המוחלטת, זה לא משנה אם הוא ילד או מבוגר. מצד השאלה שלך, זה משלם? לא, בסדר. אז אני הסברתי לך, הבנת מה שהסברתי? אמרתי שאם הייתי שואל על ילד, אז הייתי נותן דוגמה מסוימת על ילד, אז בגלל זה עזבתי את ילד ואמרתי, בוא נדבר על מבוגר, כי אני רוצה לעשות את השאלה יותר כללית ולא לצמצם אותה לילד. אוקיי. אז בהנחה שאנחנו מדברים על ילד, שמתלונן, אבל מתלונן על פי מוסכמות חברתיות בעיניי, בכלל לא בעיניי, זה מוסכמות חברתיות שקיימות היום, בתמימות, כי הוא לא יודע את המודעות, מצד ההגדרה. הוא מתלונן בתמימות כי הוא לא יודע את ההגדרות. אוקיי, אוקיי, עכשיו, בוא, אז. עכשיו... הוא מדבר על הילד שבו. רק בילד שבו. ובוא נגיד שהעונש של המציאות זה גזר דין מוות. לא, לא, הם התכוונו להגיד שכשהם מדברים, הם מדברים על עצמם. הוא מדבר על אחרים, אלה שקפצו רק על הילד שבו. הוא התכוון להגיד שכשהוא מדבר זה רק על הילד שבו. אני אסביר, הפרספקטיבה שלי זה נניח... לא, לא, אני אומר, גם כשאתה אומר הוא מדבר על עצמו, זה בעצם אתה מתכוון להגיד שכשאתה מדבר על מישהו אחר זה על עצמך. נכון. הפרספקטיבה שלי במקרה הזה... נו, אז אוקיי, אז הוא בתמימות... קודם כל זה לא חשוב אם זה על עצמו או על מישהו אחר. לא משנה. ההחלטה איך שופטים, כאילו. זה לא משנה. איך מתייחסים לזה?
כי כאילו, אני מעניין אותי מצד מקבל החלטות או קובע חוקים. רגע, אז בוא נמשיך לדבר על הבחור הזה, נו, אז מה איתו? אז הוא בתמימות וזה? כן, אני יורד עכשיו לרמה של אנשים ומוסכמות חברתיות, אוקיי? עכשיו, במוסכמות חברתיות היום זה בעצם, זה כביכול סותר את האמת. כי סולחים לבן אדם הזה, אומרים לו, הוא תמים בכלל, ומאשימים את זה שהוא השני שעושה מניפולציה. אבל יש גם מוסכמה חברתית להיות בדיכאון, בחרדה ולקחת כדורים, נכון? וגם מוסכמה חברתית. אז מה הבעיה? אם המוסכמה החברתית הזאת מקובלת עליך, אז תתנהג לפי המוסכמה החברתית הרגילה, זה הכל. אם אתה אומר, לא, אני לא רוצה את המוסכמה החברתית הזאת שאנשים בדיכאון, בחרדה וכדורים וזה, לא רוצה את המוסכמה החברתית הזאת. אז אתה צריך למרוד במוסכמות החברתיות של החשיבה החברתית. תחליט. אני אענה לך על זה. הפער שיש שבין השתיים של המוסכמות החברתיות ושל האמת, הוא משהו שיכול לגרום לי אישית. איזה פער? לבלבול איזה פער? איזה פער? עוד פעם, מה? ההבדל של התייחסות, הבדל של התייחסות. איזה הבדל? לבן אדם, שנייה, הבדל בין התייחסות לבן אדם על פי מוסכמות חברתיות. איפה ראית הבדל? בעיניי. בעיניך יש הבדל. לא, זה קריטי. כן, גם על פי מה שאנחנו מדברים כרגע, על פי מה שאנחנו דיברנו עד כה. לא, כי זאת בעצם התשובה. בגלל זה אני כבר לא... לא, זאת בעצם התשובה. זאת אומרת, יש הבדל, ואז אתה שואל שאלה. לא, אולי אין הבדל, ואז אין שאלה. על פי מה שאנחנו מדברים עכשיו, יש הבדל בעצם בין השתיים. יש פה בעצם התנגשות בין מוסכמות חברתיות לבין צד האמת. לבין האמת. ואז... נניח, לא מדויק משהו. זה לא מדויק מה שאתה אומר. ואז זה עושה דיכאון לבן אדם המודע. ההבדל בין השתיים האלה. דווקא מצד זה שאני מודע, זה עצמו גורם לי לדיכאון. אוקיי. אז זה לא בדיוק, אז זה לא כל האמת שרק הבן אדם המודע הוא יהיה לו דיכאון. הבן אדם הלא מודע יהיה לו דיכאונות או מחולות. גם הבן אדם המודע יש לו את המצב של דיכאונות. מההתנגשות בין המוסכמות החברתיות לאמת. אתה חווית פעם כזה דבר? על פי... מה שאנחנו לומדים. ואתה חווית פעם התנגשות כזאת? עכשיו, כשאני שואל אותך, אני חווה אותה. אפשר להסביר את העניין? אני לא יודעת, תקחה את זה. הוא שאל את מה שכולם שואלים, זה לא מסובך. שם ממש. שנייה אתה. מה אתה רצית? אני חושב שהבן אדם המודע סובל בדרך. הוא לא סובל. ברגע שהוא נהיה מודע... לא, אבל זה... אתה יוצא להגיד עזרה עכשיו. רגע, אנחנו בשלב השאלה, כן, אנחנו עוד להבין את השאלה, אנחנו עוד בהבנת השאלה, עוד לא על התשובה. אתה לא הבנת את השאלה. לא אמרנו שכל השאלות זה אותו דבר בסוף. הוא אמר שמשהו מציק לו בחיים, נכון? נכון, זה מה הוא אמר בסוף, זה משהו מציק לך, אתה משהו מציק לך? כן. יפה. אפשר לומר שמה שמציק לך זה קונפליקט בין זה לזה? כן. זה מה שמציק לו. זה אותו דבר. מה הוא אמר בסך הכל? הוא אמר שבן אדם יש את ההוא שסובל כי הוא לא יודע מה אנחנו מדברים פה, ויש את ההוא שסובל כי הוא יודע מה אנחנו מדברים פה, וזה לא מסתדר לו בחיים שלו. נכון? הוא אמר שביום יום, הוא אמר שביום יום, לא, הוא הרבב פה כמה מושגים בסך הכל. הוא ביום יום, הוא אמר, העלה בעיה כזאת, הוא אומר, בואו כבר גם נגיע לתשובה, נסביר את התשובה והכל יהיה ברור. הוא סיפר סיפור על בן אדם שלא מבין מה זה אמת, ומניח, ואז הוא הולך לחפש את האמת, ואז רע לו, והוא הולך לחפש את האמת, ואז בטעות הוא חושב שהאמת היא משהו מסוים ולא משהו אחר, ושיש איזו אמת מוחלטת שאומרת שאין הבדל בין יש לאין, הוא חושב שיש אמת כזאת, אז הוא אומר, רגע, אז האמת אומרת שאין הבדל בין יש לאין. פה בחיים יש הבדל בין יש לאין, אז אני לא יודע מה לעשות, ללכת לאין הבדל או ליש הבדל, ואז הוא משתגע מזה והוא לא יודע, הוא מגולבל בזה וזה וזה. זה מה שהוא סיפר, הוא אמר, האדם שמודע לזה שאין הבדל, הוא בעצם בבעיה, כי הוא לא יודע אם ללכת לאין הבדל או ליש הבדל. זה לא מה ששאלתי. אז מה שאלת? אני אמרתי שיש סיטואציה, אוקיי? עכשיו, אני לא...
לא דיברתי על הבדל, אין הבדל או יש הבדל. דיברתי על, יש סיטואציה שלפי הראייה שלי כרגע, יש לה שני צדדים. זה מה שהתכוונתי. עד כאן הכל בסדר. אבל אתה אמרת שזה מתנגש עם האמת, לא אמרת כזה דבר. זה מתנגש עם האמת לפי ההבנה שלי, של האמת. זה מה שאני מלמד אותך, אבל זה מה שאני אומר לך. אבל מה שאתה מבין מה זה אמת, זה עצמו לא נכון. מה זה אמת? למה זה מתנגש עם האמת לפי דעתך? כי לפי דעתך, מהי האמת? ששניהם נכונים. נכון. זה בדיוק מה שאמרתי עכשיו. לא אמרתי את זה עכשיו. אז בעצם... אמרתי את זה, לא אמרתי את זה. אז רגע, אז רגע. אמרתי את זה, לא אמרתי את זה. זה מה שאמרתי, שאמרת שלא אמרתי. שלא אמרת. לא, אני... תקשיב. לא, לא, לא. מאוד לא, לא. פשוט. כן, כן, תקשיב. אני אמרתי שזה לא מה שאני אמרתי. אחלה. מה אתה חושב שהאמת? לפי ההבנה שלי, האמת... טוב, בוא תראה שה... זה בעצם... כן, מה זה אמת? לפי ההבנה שלי, אמת זה בעצם הכל. זה... בבת אחת, בשלמות. בשלמות. בהרמוניה. לא. אז מה זה אמת? אם נניח... מה זה האמת? תסביר לי, אמרת שיש לך עכשיו... לגבי מה האמת? תן לי דוגמה, בוא אני אקח איזה דוגמה ספציפית, אני אסביר לך, לפי הבנתי, מה זה האמת. אתה עכשיו באינטראקציה עם אנשים, אומרים לך, תגיד לי, מה אתה חושב על זה וזה? עכשיו, אתה פה בקונפליקט, נכון? למה? כי כולם נוקטים עמדה, אבל אני צריך לנקוט איזה עמדה, אם לא, אתה תשאר באמצע ויחסלו אותך, נכון? ואתה יודע שמצד האמת... אם אתה נותן סיטואציה ש... לא, כמטאפורה, כמטאפורה. בהנחה שיחסלו. לא, נניח שעכשיו יש לך שני אנשים רבים, ואתה צריך עכשיו לנקוט עמדה ביניהם, ואם לא, יחסלו אותך שניהם. אתה לנקוט עמדה בין שניהם, ואתה יודע את האמת שבכלל שניהם צודקים, או ככה או ככה, נכון? אז יש לך קונפליקט. אוקיי. זה מה שרציתי לשאול. עכשיו הוא יגיד לא. לא. ואז אתה זה, ובסוף יש שכן. אז מה רצית לשאול? זה אחר. תן דוגמה אתה. מה רציתי לשאול? אני כבר שאלתי. אתה כבר גם הובנת ואפילו התחלת להסביר את השאלה שלי. אוקיי, זאת הייתה השאלה שלך. שנייה. אבל אם אנחנו מתייחסים לאמת, במצב הזה, לפי מה שעכשיו תיארת בסיטואציה הזאת, יש שני אנשים שמייצגים שתי עמדות, נוגדות אחת לשנייה, ויש עוד בן אדם שרואה את שני העמדות, והוא חושב ש... והאמת בעיניי, ששני העמדות נכונות. יפה. וזה okay, טעות. זה האמת. וזה האמת טעות. וזה מה שדיברנו. וזה טעות, זה מה שאני מסביר לך. אוקיי, אז בואו... זה נסביר. בדיוק הטעות, זה בדיוק מה שאני מסביר לך. אז בואו עכשיו ננסח את השאלה שלו מחדש. אז הוא אמר כזה דבר. הוא אמר שהוא מבחינתו, הוא רואה שני אנשים שיש ביניהם איזה דעה שונה, והוא רואה את האמת ששניהם צודקים, ואז הוא לא יודע מה אני אעשה. אני אלך על האמת ששניהם צודקים, ואז אני אצא קוקו, או שאני אנקוט באחת הדעות, ואז אני משקר. נכון? לפי ההגדרה שלך, לא שלי, עד כאן זה נכון מה ששאלת, זה מה ששאלת? שנייה, לא, אתה אמרת שאני לא יודע מה זה אמת, ההגדרה שלך לא מה פתאום, אתה יודע מה זה אמת, אני חוזר בי טעות מוחלטת, אתה יודע מה זה אמת. רגע, זה לא הנושא, אני לא מתווכח איתך על זה. אוקיי, לא חושב שאני מתווכח, נו, זה נורא. אני מתכוון שבסיטואציה מסוימת שעכשיו אתה תיארת, שיש את הבן אדם, בעצם שהוא מודע, יודע את האמת. אבל מה זה האמת הזאת? שלנו, מה הוא יודע בסוף? נניח שהאמת, לפי ההגדרה שלנו, ששני הצדדים צודקים ומה ששני הצדדים אומרים זה נכון. אוקיי? כן. אז בעצם לפי ההגדרה הזאת. שלך של האמת, זאת האמת? לא. כל הפרדוקס מתחיל עוד פעם, אני אסביר את זה עוד פעם. אם אתה מניח שהאמת היא משהו מסוים, אז יש לך ביום יום הרבה קונפליקטים, כי אתה לא יודע מה לעשות, ללכת אחר האמת, או אחרי זה, או אחרי שם, או אחרי שם, ואני רוצה להצמד לאמת, אבל אני לא יכול להצמד לאמת, בסיפורים ועניינים. אז כאילו גם האמת הזאת שאתה חושב זה כאילו כמו נקיטה, כאילו נקוד... זה גם סוג של שקר. כן, אוקיי. גם להגיד, האמת היא ש... זה לוקח כאילו צעד מסוים. האמת היא שאין הבדל בין יש להן, האמת היא שאני חייב לדייק את הדיבור, האמת היא שזה סובייקטיבי, האמת היא שזה אובייקטיבי, האמת היא שזה ככה, האמת היא שזה ככה. גם שאתה אומר, האמת, משפט שמתחיל בהאמת היא ש... הוא לא אמת מוחלטת, לא משנה מה נאמר אחריו. איך אתה יודע שהאמת היא ש... מי אמר שהאמת היא ש... כי, ומי אמר שהכי נכון, כי, מי אמר שזה נכון? לא יודע, אז למה אתה אומר שזה האמת? לא, אני שאלתי אותך אם זאת... רגע, לא, לא. האמת, מה האמת, לא יודע. נגיד שהאמת היא, נגיד שאומר, מה האמת, תגיד לא יודע. מה האמת? מה האמת?
מה האמת? לא יודע. יפה. עכשיו, אם אתה נגיד לא יודע מה האמת, אז יכול לך קונפליקט עם משהו? יכול לך קונפליקט עם משהו? שאל לך, יכול להיות לך איזה תסביך, אני לא יודע אם ללכת אחר האמת, אחר זה, אתה לא יודע מה האמת. בפרספקטיבה הזאת לא יכול להיות קונפליקט, אבל אם... רגע, רגע, תעצור, רגע, רגע, תעצור. מה האמת? מה האמת? מה האמת לגבי מה? סתם, מה האמת לגבי סיבת הקיום שלנו? מה האמת? מה האמת לגבי סיבת הקיום שלנו? כן, מה האמת? אתה יודע מה האמת, מה סיבת הקיום שלנו? מי אמר שיש סיבה? מי אמר שיש קיום? לא יודע, אני שאלתי מה האמת. אתה יודע מה הסיבה? מה האמת? אתה יודע מה הסיבה בסוף? אני לא כל כך מבין מה זה קשור ל... שאלתי שאלה תמימה. לשאלה, כולם. טוב, בוא נניח שאומר לי לא יודע, נניח, אוקיי? אבל עדיין זה גם לא כל כך נכון. כי בעצם שאתה אומר מה האמת, אתה כאילו מניח שיש אמת, רק אתה לא יודע מה היא. בכלל יודע שיש אמת, מה זה אמת בכלל? אבל בוא נגיד, זה יותר קרוב להגיד... עכשיו, אם אתה לא היית יודע שיש דבר כזה אמת... החתול לא יודע מה זה אמת. אתה לא יודע מה החתול יודע, נכון? ואני לא יודע מה אתה יודע שהחתול יודע, אבל זה סיפור אחר. אבל זה יותר קרוב, נניח, להגיד להם, כאילו, יותר קרוב לאמת להגיד לא יודע, מאשר להגיד האמת היא ש... עוד פעם, הכל תלוי בהקשר, אני אבל אומר משהו אחר, שאם אתה מתחיל, אם בראש חשב לך האמת היא משהו מסוים, אז זה יוצא לך באמת קונפליקטים, זה נכון. זה נקרא אחדות שקרית, אמת שקרית, כל שאר המינים שאפשר לקרוא לזה, אוקיי? אבל אני אומר משהו אחר, האמת שמעבר לזה היא במקום שבו אתה אין לך הבדל בין אמת לשקר, אתה כאילו יוצא מהלופ הזה של האמת והשקר. עכשיו אחרי שיצאת מהלופ של האמת והשקר, כי אם אין הבדל בין יש לאין, אם אתה באמת לא מבדיל בין יש לאין, אז אתה כבר לא יכול לזהות אמת ושקר. אם יצאת מהלופ, אז עכשיו אתה לא יכול להיות בקונפליקט עם משהו. מה האמת? שאתה יכול להיות בקונפליקט עם משהו, אוקיי? בסוף אתה כן בקונפליקט, אבל בפועל, תחשוב בהיגיון, אתה יכול להגיד אני לא יודע, אני נקוט את זה, לא נקוט את זה, כן נקוט את זה. מה אכפת לך? אתה לא יכול בקונפליקט, אבל לא נצמד לאמת. אז אל תצמד לאמת. מה אכפת לך? למה? וכי זה באמת האמת? וכי זה באמת משנה מה האמת? וכי אתה בטוח בכלל ששניהם מתווכחים אחד עם השני? אולי הם אומרים את אותו דבר. מה שאני מסביר לך, תקשיב לי, אתה בפרדוקס, כי אתה עוד לא הבנת את האמת שלה אתה צריך להגיע. אם היית מבין את האמת שבסוף לא לך שום פרדוקס. בסיטואציה הזאת הייתי רוצה להבין, בסיטואציה המסוימת הזאת, על פי האמת, שתפתור את כל הבעיות, איך אפשר להימנע פה מפרדוקס? אני רואה את זה, אני רואה את שני הצדדים. אני אסביר לך, כי אתה עוד לא הבנת מה זאת האמת הזאת. אז אוקיי, אז על פי האמת הזאת, אני הייתי רוצה עכשיו להבין בסיטואציה הזאת, כן. מה יהיה, מה בעצם, איך אני נמנע מדיכאון בסיטואציה הזאת, שאני רואה את כל, לוקחים סיטואציה. אז אוקיי, בוא נגדיר את האמת בסיטואציה מסוימת. יש סיטואציה שיש שני אנשים... לא, לא, תקשיב עוד פעם. אין דבר כזה, אין דבר כזה בוא נגדיר את האמת. מה זה בוא נגדיר את האמת? נמציא אמת. אם זאת האמת, זאת אמת, לא אמת, לא אמת, תקשיב. מה האמת? שאם נגדיר אמת יחסית, אז יכול להיות שהיא תוציא אותך מהלופ, יכול להיות שהיא תכניס אותך ללופ. אבל אם אתה הולך לאמת המוחלטת, אין שום לופ. אם אתה אומר, בוא נגדיר את האמת, מה זה בוא נגדיר את האמת? שני אנשים מתווכחים. טוב, בוא נגדיר את האמת. האם שניהם צודקים? אם בא לך להגיד שכן, אז תגיד שכן, ואז תהיה בלופ. אוקיי, זה בעצם לצאת, זה על פי הגדרה של מה שאני עד עכשיו למדתי, זה לצאת מהמשחק, כאילו. זה מה שלמדת? זה מה שאתה אומר. שמה? ההגדרה של זה, זה הגדרה של כביכול, אין שכל. של מה? לא יודע. ההגדרה של לא יודע? אבל אם אני רוצה להיכנס לתוך המשחק... רגע, שנייה, מה אמרת בכלל? כן. בסיטואציה המסוימת הזאת, שיש... יש בן אדם תמים שמתלונן וכתוצאה מהתלונה שלו עכשיו יכול להיכנס לכלא, לדוגמה. וזה מחוסר ידיעה באופן יחסי. עכשיו, בוא נגיד מצד האמת המוחלטת שאני מבין אותה, מצד האמת המוחלטת שאני מבין אותה, יוצא בעצם שזה לא משנה כביכול. זה המציאות, טוב, בסדר, עזוב אותו, שיוכל אותה. אני אמרתי שזאת האמת שזה לא משנה. אתה
אתה שמעת אותי אומר פעם כזה דבר? אתה חדש פה? בוא נגיד, אוקיי, בוא נגיד שככה רצה השם יתברך וככה זה יהיה. נניח ניקח את הפרספקטיבה הזאת. אבל אני אומר, אם אני באמצע, רגע, לא אם אני צריך אותך. לקבל לא החלטה עכשיו, כן. לגבי הסיטואציה המסוימת הזאת, בוא נגיד שאני עומד באמצע, אני צריך לקבל איזושהי החלטה ביחס לבן אדם הזה. האם להציל אותו או להגיד, זה לא משנה. אז מה לה? אז אתה בבעיה. לא בהכרח להציל אותו או לא להציל אותו. נגיד שאתה יכול להציל אותו אפילו. בוא נגיד שאתה יכול להציל אותו. לא. למה לא? אני צריך את הקדית להציל אותו. כי זה ספקולטיבי, זה... טוב, אז אוקיי. אז אתה צריך להתייחס אליו איכשהו, ומה אתה צריך לדעת? עזוב אותי. בוא ניקח שופט בבית משפט עכשיו. אתה אמרת שאתה בסיטואציה. בוא ניקח שופט בבית משפט. שופט בבית משפט. אוקיי? עכשיו, הוא רואה את הפן... קודם כל, הוא לא יכול לראות כלום. אבל... נו. אבל בוא ניקח שופט. יאללה, תנהל על איזה סיטואציה, נו? טוב, אני אסביר את המהות של מה שהוא אומר. הוא אומר כזה דבר, בן אדם חושב שהאמת היא משהו מסוים, ואז יוצר לו קונפליקט בסיטואציה מסוימת, נכון? זה המהות של השאלה, נכון? זה מהות השאלה, נכון? אני עוד פעם רוצה להדיר, עזוב את השופט, בוא ניקח סיטואציה... תגיד לי מה, אתה מסתלבט עליי? לי זה לא כל כך מציק. לא, כי מה שאתה עכשיו אמרת, אני לא בדיוק הבנתי. באופן יחסי, זה לא כל כך מציק לי, כי כל פעם שתבינו גם בתהליך, הוא מספר סיפור, אני אוטומטית מנסה לתמלל את המהות של מה שהוא אמר. אבל לא כולם עוקבים אחרי הקצב. אתה כל הזמן מחליף גרסה, אני, לא אני. זה יכול להשפיע, לא השופט, מישהו אחר. עמוס עושה את זה. לא, מצד שני, שנייה. מצד שני, אתה מבין את השאלה שלי ואתה לא מתייחס אליה והולך לכל מיני כיוונים ולוקח את כולם לכל מיני כיוונים. זה מה שאתה רוצה. זה נכון. זה מה שאתה רוצה. הוא מסביר את מה שאתה שואל, אני אסביר לך למה אתה חושב שאני לא מתייחס. כי כשאני מנסה להתייחס, אתה חושב על השאלה הבאה. עוד פעם, השאלה שלך היא פשוטה. בעצם כל פעם עושה אותו דבר. הוא באמת לא מבין. לא, אני יכול להסביר את השאלה שלך במילה? יכול להסביר מה שאתה חושב ששאלה שלך. מה שאני חושב. אני חושב שהוא שואל, הוא אומר שאם בן אדם רואה בעיה, יש בעיה ויש לו שני אנשים, שני דעות שונות. אז באמת, מה שהוא אומר, אם אני יוצא, עכשיו אני אחדד את זה קצת, אם אתה בא מנקודת מבט, של אין הבדל בין דבר לדבר, אז באמת שתיהם נכונים, אתה לא יכול לעשות כלום. אבל בו זמנית יש נקודה, יש עוד נקודה שבה כן יש הבדל בין דבר לדבר. ומהנקודה הזאת אתה כן יכול לבחור, ואז אין לך את הבעיה. מזה שאין הבדל בין ככה לככה, אתה אמר לך, בן אדם מודע, הוא מבין, אין הבדל אם אני אעשה ככה או ככה, הדעה הזו נכונה, זה הכל טוב. אבל אומר, באותו היבט יש גם את היש הבדל, ומתוך היש הבדל בעולם הזה, שם אתה מחליט. לפי מה שבא לך יותר, בוא נציג את זה ככה. לא אמרת לו בזה כלום, איך בא לו יותר, איך בא לו יותר. כן, תמשיך אתה. למה בעצם לקחתי את הדימוי של שופט? מה זה משנה? כבר הרעת ממנו. לא, אני אגיד לך, כי שופט... אני מפוזים עכשיו, לא שנייה, לא. קודם כל, מי שחושב, מי ש... דבר איתי, מה אכפת לך מהם? רגע, שנייה, מי ש... לא, רגע, לא שנייה. אני אגיד לך למה, כי אני לא יודע, מי שחושב ש... רגע. שאני לא מבין, אז שיסביר מה הוא הבין ממה שאני שאלתי. אני לא מדבר איתך, אני לא מדבר איתך. אוקיי. הם לא מעניינים. למה אמרתי שאתה לא מבין? אמרתי שאולי. חברים, מי שמאבד ריכוז, הוא בבעיה קשה ביותר. אני כבר איבדתי ריכוז, כי אני לא... איבדת ריכוז? את לא בעיה שלי. יש תרופות לריכוז. כן, יאללה. אוקיי? החיים הרבה יותר קשים מהשיחה הזאת. מי שלא מצליח להתמודד עם השיחה הזאת, לא פלא שהוא לא מסדר עם החיים של עצמו. הלאה. בוא נגיד, כדי להבין את החיים, צריך ריכוז הרבה יותר קשה ומרוכז מלהבין את מה שהוא אומר. זה, החיים זה... מה שהוא אומר זה קצת... טיפה רמת קושי כלילה. זה אפילו לא מתקרב לרמת קושי של להפיק את עצמך למה אתה רוצה את זה ולא רוצה את זה. הלאה, תמשיך. בעצם... שופט. אתם רוצים שופט? מה? תגיד לי. לא, תקשיב. תקשיב לי. אתה מדבר איתם, אנחנו רוצים להפסקה. לא, אני מדבר איתך. אז תדבר איתי. בעצם... יש לי פה
התנגשות. אבל תיזהר לא לפשל. בטעות אתה מפשל, אני עושה הפסקה. יש לי פה, יש לי במצב, במצב שהעינים בעצם עכשיו מתאר, יוצאת לי התנגשות בין אמת לפי הבנתי, לבין אמת לפי מוסכמות חברתיות. נכון. אוקיי? נכון. עכשיו, אני... עכשיו, ההתנגשות הזאת... אתה רוצה לצאת מהלופ הזה? כן. איך אני יוצא מהלופ הזה? אז אני מסביר לך שאמת לפי מוסכמות חברתיות, אתה מבין מה זה אומר. בזה הכל בסדר. אוקיי. מה שאתה מפספס, זה מהי האמת המוחלטת. מה ההפך של מוסכמות חברתיות, אובייקטיבית, מוחלטת, נכון? זה מה שאתה מפספס. מה זה אמת לפי מוסכמות חברתיות? הבנת, יש פיל, אין פיל, אני חושב, אני לא חושב, אמת, יום יום, בסדר? מה שאתה מפספס פה זה להבין מה זה אמת מוחלטת. מה שאתה חושב על זה, זה לא נכון. אחת הסיבות, אחת הדרכים שלך, לפי מה שאני טוען, אחת הדרכים שלך לדעת שמה שאתה חושב זה לא נכון, זה לפי זה שאתה עוד מתוסבך. אחרי שאתה יודע מה האמת, אתה עוד מתוסבך. אתה צריך להבין משהו. אם פעם אחת תדע את האמת, אתה לא, כאילו זה לא שיש איזה אמת שאתה צריך, אתה צריך כאילו להתקרב אליה, כאילו אתה צריך לגלות מהי, ואז אתה צריך להתקרב אליה, ואז היא תפתור לך את הבעיות. אתם יודעים, זה לא שיש איזה אמת מסוימת, שאתה אומר, אוקיי, אני קודם כל אדע מה האמת, אחרי שאני אדע מה האמת, טוב, אז אני אוכל להאמין בה, לקיים אותה, לעשות אותה, להתקרב אליה, ואז ייפטרו לבד, זה לא עובד כך, אוקיי? אם אתה תדע מה האמת, באותו שנייה נגמרו הבעיות. כאילו זה לא טוב, בוא נגלה מה האמת, טוב, עכשיו אחרי שאני אגלה מהאמת, עכשיו אני צריך לעשות איזה משהו, לא, לא. בשנייה שגילית מה האמת, כאילו, אם פעם אחת תבין מה זה אמת, כאילו, פעם אחת תבין את זה, כשתגיע לאמת האמיתית, כאילו, שתגיע, זאת האמת.